אנשים, מה קורה זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון מיוחד שאני מאוד מתרגשת ממנו כי הרבה זמן רציתי לעשות את זה, שזה אתגר הסוכריות המגעילות וזה יחד עם שתי האחיות שלי, ענבל ויעל וחסרה לנו סיוון, אני קצת עסוקה עכשיו, אבל אל תדאגו, יהיה לנו גם סרטון עם כל האחיות. טוב, אז הסוכריות האלה ענבל הזמינה מהאיביי, זה בעצם הגרסה של הארי פוטר, מי שראה את הסרט הראשון. אז כן, ופה בעצם רשום כל מיני את שמות הסוכריות. לא, כל אחת תיקח. כן, וכל אחת תיקח. אני לא רואה בעלי מוחת. טוב, נמצא לירוק. כן. אוקיי. אז זה מה שאני לקחתי. אה, זה אותו דבר כמו שאני. אוקיי, לא, טוב, זה ירוק. יש איזה אחר טעם. טעם של תפוח כזה. רק שזה לא הקל לי את הקשר. זה טעים. נכון, נפל לנו כאלה שהם טעימים. בואי נראה את זה. זה בטעם? תפוח ירוק נראה לי. לא, שלי בטעם תפוח. רגע, רגע, לא נחשתי עליה, אל תגידו. מה? שלי בטעם דשא? קיובי. שלכן בטעם תפוח ירוק. מה? דשא ממש טעים. טוב. האמת באמת הייתה לי איזה הרגשה של דשא. מיכל רוצה לעבור לצד של החיות. אוי, יש לו טעם של מסטיק תפוח ירוק. באמת לא קורא לו דשא, זה הדבר הכי טוב שטעמתי. קיצור, נקסט. אני לא אוהבת מסטיק. אני ממש רוצה שיצא לי משהו מגיע. נפלתי על הדשא. דשא וטעים, באמת. אני עכשיו יודעת. נראה לי יצא לי משהו מגיע לסיכוי. כן. יצא לי סוכריה לבנה, יש לי הרגשה רע. טוב לי. מה יצא? חום קרקי. חום ירוק הזה. נראה לי שזכיתם. אוקיי. למה זה מפחיד? חייב להגיד. שואל אותך, מיכל. זה טעים. מה זה, קרקי? אין לי מושג. בסוף זה יקים, היא פשוט אהבה את זה. אל תגידי לי שמה. אבל זה עם לה. אין לי שם עם לה. איירווקס. זה אוויר... זה שבת אוזניים חמור. כן, שבת אוזניים. היא אוהבת גם דשא וגם שבת אוזניים, הכל טעים לה. מה, זה טעים? נראה לי זה בלאי הדבר הזה, זה סתם, כאילו. מה יש לי? הכל טעים פה. טעים לך? שלי היה ווטרמלון. אה, באמת? כן, אין לזה טעם בכלל. עכשיו יצא לי טייקוואקס, בוא נראה איך זה באמת. אוקיי. בבקשה שיצא לי משהו מגיד שאני רוצה להכיר. נראה לי יצא לי קיבי, מה זה? בא לי קי, בא לי נזל. נראה לי שלי היה טוב. מה זה טרי? נראה לי זה לא טוב. אוקי ואוקי. או, זה נראה לי משהו מגיע. זה צהוב עם נקודות לבנות. בבקשה, שזה משהו מגיע, בבקשה. וואי, זה טוב. משהו עם לימון כזה. אומייגאד, זה לימון, זה לימון. צדקתי. שלי. אומייגאד, מיכל. בא לי להקיא. באמת אהבת שערת אוזניים הזאת? כן, טעים ממש. איזה הזויה. שלי, קי? מה זה? מה שלך? לא, בוגר. זה טעים? אין לזה טעם, לא בגלל הרבה אנשים נגלים מזה. עכשיו, יצא לנזלת. יש לי, באמת יש לי נזלת, כאילו כל השנה, אז אני לא מרגישה את השינוי. בטח, כי תמיד יש לך נזלת, אבל אז... טעים, אני... מלפפת את הנזלת, טעים לך. שוב פעם שבת אוזניים חדרים. כבר אין לי תחושה בפה, כאילו... את תביא לי מים שאני... שוב פעם ב... אני לא בא לי עוד אחד. אוקיי, יצא לי כתום עם נקודות אדומות. רק לאלצים הטובים. יצא לי הגרס הזה, כמו שכבר היה מיכל. אה, זה טעים, זה טעים. לא, לא אכפת לי לכל הזה, אל תדעי. איך! מגיע לך. איך, זה דבר? אומייגאד! מה זה? אני חושבת לזה איך... וואי, בואי להקריא זה. מה זה? מה זה? איך! לא נאכלתי בפה פתוח כל הסיפור. טוב, או שזה קאקי, או שזה... קשה לי. וואו! אה, יש פה תולעת דשא. לא, תולעת אדמה, משהו. רגע, איזה צבע זה היה? רגע, אני לא זוכרת כבר. היה לזה נקודות אדומות. רגע, או שזה אבק? מה? זה? לא, זה לא זה. אלף מום. אהה, ידעתי שזה זה תולעת אדמה. היה לזה גם טעם כזה. איך, תביא לי מים מהר. יואו, זה זוועה. קצת לי אחד ועוד, זה דווקא נראה לי טעים. לקחתי את הצבע במיוחד. אוווו. הוא נראה לי נדפק בחבילה וזה לא באמת צבע במיוחד. לא, לא, זה לא מיוחד. מה לקחת עכשיו? ורוד. נראה לי זה איזה סטרוברי או משהו. טוטי פרוטי. אה, אני... לא, זה לא זה, נכון? זה ש... אני לא מבינה שאני צריכה לאכול את זה שוב. זה לא זה. וזה... לא. זה נקודות אדומות. לא, לא, אוכלים כמו גבר, אוכלים כמו גבר. איך? מוות. אה, רגע. אתם לא מסתכלות על זה. לא, חכי, אני חושבת שמה שאכלתי מקודם זה קי ולא... ולא התולעת אדמה. קיצר, אני לא זוכרת. אני אומרת לאכול עכשיו קי. מה אכלת לי עכשיו? יכול להיות שוב פעם. פעם שנייה. אכלתי עכשיו משהו טעים, תארו לי מה זה. רגע, מה אני אכלתי? אכלתי לי לימון.
מרגישים את זה. וכי, מה שאוכלתי מקודם זה כי זה לא תולעת. וחשב לי שהיא טועה בכל. יש פה עוד כזה? היא אוהבת גם דשא. היא אוהבת גם שבת אוזניים. היא בואי נעשה את הקי. יאללה. אני ואין מנסה את הקי. שלוש, דבר. אמן, זה יהיה לכם מגיע למן. אומר, אני יודעת. לא בא לי לאכול יותר כלום. כן. במשך בא לי עוד היה. אני לא רוצה לחיות. לקחת. טוב. לקחתי אחד כזה, אוכל כזה. אוי, יצא לי תפוח. ממש מרענן אחרי הקי. אין, יצא לי ירוק. היא אוהבת דשא. דשא. מה זה, אוויר? תפוח את זה טעים, תקשיבו. האמת שהדשא הזה בטעם מתאר אוויר. בא לי אכלתי עם בייבי וייפס או משהו כאילו. יש פה בייבי וייפס? לא יודע. לא. סופ. אה, סבון. לא, לא מרגישים. וואלה, אכלת סבון? בא לי גם לאכול סבון. יאללה. איזה רצון מאמן יש לך. טוב, אני קצת אומרת לרמות. אסור לרמות. בא לי אבל לקחת משהו שלא אכלתי. רגע, בא לי משהו מגעיל. רצה לי צהוב כזה. אין פה בלי כחול. לקודות. רגע, מה זה רוטן? אני אגיד לך יש רוטן. טוב, זה ביצה משהו. אין לנו שם אני רוטן. ביצה סרוכה. איך? בלי ביצה בלובל. וואו! זה ממש מפריע! מה אכלתי הרגע? לא. מה זה? מיכל, בחיים לא תשרדי ככה. מה, אני גרועה בזה? מה אכלתי הרגע? וואו. אכלתי בננה. אני רוצה לאכול בננה. אכלתי בננה, אבל אין לזה טעם של בננה. אכלתי גם קי, ואין לזה טעם של קי. זה היה קצת מגיע. קי, זה היה נוראי. יש לזה טעם של סוכריה. הנה, זה ישנו פה נראה לי הטובים. טוב. נראה לי שלאלה בכלל יש טעם מאוד מיוחד. מה זה שחור? לקחתי חום. חום? אוי, אוי, אל תגידי לי, אל תגידי לי. בא לי משהו גרוע. יצא לי אדום. יוצאים לי פה דברים מטעימים. אה, בא לי בוגר. בא לי נזלת. טוב, טעים נזלת? אני אף פעם לא שמעתי מישהו שאומר. היא מגיעה נזלת. איך זה? לא, עשיתי לך פצוף, אני מושג בזה. מה זה חרה? כאילו, בסדר. נמצא לי צ'רי. יופי, הצ'רי, צ'רי, יופי, יותר לי נזלת. טוב, אני מחרתי מה נזלת. מה זה ליקריץ? אין לי סדר. דר. אבק. מקסים. איך עשו טעם של אבק? אין לזה טעם של... מה נשאר? תביא לי ורוד. לקחתי את הקצון. בא לי ורוד, זה נראה לי טעים. אם זה לא תפוס זה ירוק, כל מיני... בא לי משהו לא טעים, אני מבין את כל הדברים הכי טעימים. לא, בא לי משהו לא טעים, נשאיר את הירוק למיכל. כל מה שנשאר וטעים. לא, זה לא נראה לי טעים. אוקיי. עכשיו יש ארבע... ו... שכחתי את זה. תות נראה לי. מה זה? אומגה, זה ממש נוחה. יצא לי שיר פעם שבת אוזניים. אז אכלתי, כן, אז אכלתי קנדי פלוס. טוב, עכשיו נשאר את הרוח. קנדי משהו. אוקיי. נשאר רק... סוכריה. בכלל נשארו לך הסוכריות שאת אוהבת. דשא! מלא דשא, חברים! מקנחים את הסרטון בדשא. שיהיה לכם יום לא מגעיל. ביי. ביי.